Tu vois ta chocolat? On va rater que le bloc. اليوم طاقين ترشام شام طبعا خدي شكد انا اختي الخفرة نخوض اشبت انا اقعد اشتي خفرات وكامل جديدين هذا فناني سلام اكا اوكي كتات سامتي مع الكريم אני לא מתאפרת, אנחנו הולכים להיות בבית, אוקיי? אז כאילו... טוב, אני פשוט רוצה לפתוח לכם את זה, כי אתם ממש מבקשים ממני. מה? לעשות בבלוגים? טוב, אני שמה... סרום של אסנס. נמרח, אומי גד, כמה שמתי. תראו לי גם כאילו שוק, יומה. טוב, דקה, אני אעשה פה עם אחפות כל הדבר הזה. אני אחזור לכם למה, זה מסתכל. שום אני ממש. טוב, אז חדרתי את זה תוכו. גם ערכתי את זה לצבא. כאילו, אין לי מה להתאפר, אוקיי? טוב, אני אעשה רק קצת משהו בקטנה. אם יש לי מחכה, שאני אגיד לה שאני מוכנה, כי אני לא הולכת לבד, למרות שהיא גרה ממש קרוב אליי, כאילו... שתדעת אותה לך, פחות אפילו. אז נשאר רק שאני אקרא לקונסילר. טוב, כל הבגדים שלי. טוב, הם מטשטשים. אומי גאי, יחסתי את זה עכשיו לעין. אתם רואים את זה? מה בא לי לשאיל? ומחר יש לי טיפול פנים, ברוך השם. הייתי בבית ספר יום שישי, יום אחרון חופש. עכשיו נראה לי בחופש אני אעשה לכם באמת מלא בלוגים כל פעם שאני יוצאת, כי אני כאילו יוצאת די הרבה. אז אנחנו פשוט הבנות לא יושבות בבית, לא יכולות לשבת בבית, כאילו אני לא יכולה לשבת, אני תמיד מציעה ללכת וכזה. אוקיי, אז אני עכשיו מסדרת את הגבות. כאילו, אין לי למי להתאפר. סתם, אני אתאפר בשביל עצמי. לא שרף אחד אחר. ותקשיבו, הוולוגים שלי בזמן האחרון לא מתפרסמים. בכלל. לא יודעת למה. פעם אחת תפסתי את הוולוג. פשוט פוצץ. אמא שלחו לי הודעה. מהברול סטארס. יש מישהו שמשחק? אני נגיד משחקת, אבל אני מה זה גרועה. בערך יש לכם לא כשעברת את הפרוניים המושלמות שלי. אני עשיתי. מי ששואל. אתם עושים בקטנה פינט. אני עדיין מורחת עם האצבעות, אוקיי? זה הכי נוח. פשוט אחר כך כל האצבעות שלי הופכות להיות רודות. זה מה שהרבה עשה, אבל אני לא מצליחה לטשטש עם מברשת אף פעם. אבל איך שתקלו עכשיו, הוא מטשטש ממש טוב, כי אני עם כיסוי כאילו... טוב, כאילו אני עם... איך הוא אוהב את זה? כאילו אני... שמתי קרם וסרו. לא יכולת לחקור מזה. אוקיי, נעשה קצת. מקטנה על השפתיים. למה? לא היה לזה חיים.
נשים פודרה. נשים קצת. אוקיי. וואו, כמה פודרה יש לי פה, סוף סוף. איפה הפף? אצלי. אני חייבת. תסתכלו, עכשיו הוצאתי מפה, זה, משל לי בספוג, אוקיי? כמה אתם רואים מלא. זה פודרה כבר מסריחה. תסתכלו, יש לי פה מלא חומר. אני כל פעם שאני מתאפרת, אני פשוט לא מצליחה להוציא חומר. רגע, דקה לפני, הנה, אתם רואים הכל נכנס. לפני שאני שמה פודרה, בא לי לשים קונטור. How are you? It's a day. Okay. טוב, שים, איפה לשים? פה. בקטנה. שים פה. יש לי דרך של בניל. מי שלא יודע זה משיין. כאילו מי ששואל. איך אתם תדעו אם לא שאלתם? זה ספוגית אחרת, תסתכלו. אז עכשיו אני מתשטשת. פשוט, אומי גאש. כתם פאק טעות טוב, לא, אומי גאד, לא אבל זה לא נראה ככה, זה עצם יש לי עצם עושה ככה את השיער וזהו מטשטשים פה איפה? פה לא שמתי תקשיב, פשוט לא רואים כתם אבל אדום לי פה טוב, וזה אני עושה עם האצבע למה שאני עושה את זה עם הספוגית פשוט נראה כאילו שמתי חום על האף פשוט ככה ותרף נעשה הערות טוב אז אני שמה כאן בקטנה ככה ליה אתה רואה כאילו זה איפור ממש קליל הפודרה מנקים את הרשת וזה אתם רואים אני לא שמה מסקרה אין לי כוח להוריד את זה אחר כך אחר כך אני קמה פה שחור מתחת לעיניים כאילו אני לא יוצאת בשביל לשים מסקרה אולי אני אשים שם קיק אבל לא מגיע לתשובות יותר יסים למה הפודרה והירה לי אותם ו שמר זה כדי לשים את הירות באף כאילו את הקונטור שעשיתי באף אם אני תקשיב אני פשוט מאוהבת בציפורניים הגיוני שאני עשיתי אותם כן טוב נראה לכם את הלוק זה הלוק ככה זהו פה נגמר הבלוג ביי יוש